אזרחים במדינה הזו, כולנו משלמים מיסים, כולנו תרמנו ביום אחד או באחר, ואנחנו מדברים על זכויות, ואנחנו מדברים על אחריות קולקטיבית ממסדית. זה העיקר. יש למדינה, על המדינה, נופלת אחריות ועל הממשלות כלפי האזרחים שלהם. אף אחד לא מבקש את צדקה. אני ביקשתי חומר תוך כדי הדיון שאני ארצה לקבל לידיים שלי, לא אחזור עכשיו על הרשימה. בעניין הסל, אנחנו נפעל גם כוועדה ואני כיושבת ראש ועדה, תראו אותי מחויבת למאבק הזה כדי להשיג את הסל הזה, ואנחנו נתאם פגישה כדי לחשוב איך מקדמים את הנושא. וגם כמובן העמדה שלנו בעניין המזונות ובעניין להפריד את הקשר הזה בין הכנסת האישה לבין קבלת המזונות. אני חושבת אם צריך לעשות איזשהו בדיקה כזו וקשר כזה, זה יעשה לפני ההחלטה על המזונות של הילדים. רוצים לקחת בחשבון את ההכנסה של שני ההורים, תיקחו אותה בחשבון לפני שמחליטים על גובה המזונות, לא אחרי המזונות, ואז קושרים את זה כאילו זה הכנסה של האישה. המזונות זה לא הכנסה של האישה, זה זכותם של הילדים לקבל מההורים שלהם.